tá pondo a chama, acho que vai filmar. Ten po przyjściu. מה זה? נתחיל לקפוץ תכף בגלל הגלים. תן גז. בוא נראה. בוא נראה לו משהו לפספוסים. Tente. Ven, Yuri, venga. Venla, hombre. Venla, venga. Tak chcę, że ona enda. Ten, ile się ma? חבל על הזמן, גלים. אלכס בוגח פיקוד, אתה הקפיטן. אני לא לוקח אחריות בגלים כאלה. חוק שחייה עדיין לא נפתח. קפיטן! מה העניינים? משהו. אה, לא מסוים, אתה עוזר קפיטן? קפיטן שתיים. אתה בנוע
אה, לא לתאר? הוא יחתוך את זה אחר כך. שנייה, אני אכין אותם. נו, אלכס, מה אתה אומר על הסירה? גוטה גוטה, מה שאומרים בעברית. כן? משהו. כמה אתה אומר גובה גאולים, היא תעמוד? הרבה. הרבה? עכשיו אני מדבר כמומחה, מומחה כאילו. תעמוד, תעמוד. חשוב שאין מים, יש קבינה, יש הכל. יאללה, הולכים לנגב? האמת שאם נלך לשם יש שם תקוסיות עם הגלשנים. סליחה, תחתוך את זה אחר. ייתן לנו, קפיטן עכשיו ייתן לנו תמונת מצב. אריק, מה אתה אומר? זה אין גבעון? זה האי היווני, יאנוס מליאנוס. זה כן, זה כן, זה מסעדה שם, אתה רואה? תגיד לי שאין סירה אחת, אין מצב. ואין זה מי יוצא עכשיו במזג אוויר כזה, אתה יודע, כל הסירות קטנות, כל לא היה למעלה. איזה גלים? ובכן, הגענו לחוף השני, בשלום. איזה גלים? יאו, וואלה, תראה. אתה עולה על הגל. לדרונדו שם? כן, כן, ניכנס פה. נו, אלכס, איך ההתרגשות? איך אתם? אתם תגידו לי. הבטחת את זה? אלכס, נו, איך? שלנו. בסדר. כן?
הסירה, הים סוער, יורי נוהג, אבל הכל בסדר בינתיים. והרגע שאתה אומר, אולי כדאי שאני אדבר עם אלוהים. יש לי אוטו. עד שנגיד. זה נקרה מיוקח. לאט, יורי, לאט. אין לאט, המים פה מסובבים חבל על הזמן. אבל מה הבעיה פה, תגיד לי? מה קורה? הגלים פה חבל על הזמן, לא רק שהם משנים כיוון, הם נהיים יותר גבוהים וגבוהים. ערדי. אתה מצלם, אתה מטורף. זהר, גל גדול. וואבה, עוד אחד. עוד אחד. בואו את הסירן, בואו אתה. זה מטורף, הגלים האלה, נסתכל מה זה. זהר, הופה! זהר, גלים, זהר. סע. אני פוחד מהגלים. אני לא פוחד מהגלים. קטנים. יאללה, תן גז. אולי לא, אלכס, לא. אין לך פוחד. תן. וואו, זה קל היה. מספיק. מספיק. הופה. לי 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 לה. הולי. בוא, באים גלים, בוא. זה היה מתרענן. אלכס, גלים באים, בוא תשב, מטורף. שב. שב, בוא. אתה רק גוטה גוטה. איי איי יש כזאת עם וישר. יורי, אתה לא זז, יורי. אל תחק עם יורי. אתה משחק עם האל. אל תחק עם יורי. שמאלה. אין שמאלה. זהו, תן גז. תן לה גז, תן לה, אל תפחד. תן לה, אתה בצד של הגלים, תן לה. סעסה, לא קרה כלום. מה המנוע? ברי, יורי, מה עשית עם המנוע, ברי? אתה יודע מה קרה? מה? לא עשיתי אחת אותה, מבטיח שלא עשיתי שם. לא, סובבת אותו, זה הכל. תן לבדוק. פירקת, עכשיו תשלם לי את הנזק. פירקת לי את המנוע. לא אמרתם לי להביא בגדים, מגבת. בסדר, זה... אתה לא תצליח להניע אם לא החזרת חזרה. יורי. לא תצליח להניע, צריך בנוטרל להיות. זהו. תבריג את זה ואז... זה הכל. יאללה, תן לה גז קצת, נראה. הגענו לאנגן. יאללה, יורי, תן גז. תלך שמאלה קצת. שמאלה, קצת.
שמאלה. זהו, תן. תן גז, יולי. תן לה גז. לא מצליח לשלוט עליי גז של הצד, מה נראה לך? אתה קלט משהו, אתה לא יודע מה היית כאן היום. אריק, אלף גול. בוא תגיד עוד פעם, מה הכי חשוב? שמנוע מניע. יאללה יונקי, בואי. אני חושב שהעגלה תהיה שם, זה יותר חשוב כרגע. בואו באמת, העגלה הכי חשובה. אני אסע. אוקיי, פוס, פוס. פוס. וואה, זה לא אמרנו. כרגע אפילו לא שומעים את המנוע, המנוע שקט, שקט. והסירה פשוט חותכת את המים, שים לב.
שימו לב, לא שומעים אותה אפילו. All is good. נו, מה, איך? משהו, משהו. רק נעלה צלם, שהוא התרוממה? בטח. יצא טוב? בטח. יאללה. אתה צילמת עם אנדי? ועכשיו הוא מניע. איזה יופי פה.
יותר, יותר ימינה. הגענו? כן. הנה המשטרה, כבר מחכים לנו, מחפשים אותנו נראה לי.